הפוך בפורט הזה. ברשות מורי ורבותיי, קהל קדוש. אנחנו בשערי תשובה, שער ראשון, אות כבב, זה עמוד יוטט. ועוד נתחייב בעל התשובה על הכניעה, בני שהוא חייב להסיר מנפשו המידות שגורמות לחטאו ומעוללות הפשעים. בעל תשובה יש לו, מלבד לשוב בתשובה, הוא צריך גם כניעה. כבר אמר הרב למעלה שההכנעה, שאדם מכניע את עצמו, משפיל עצמו, היא נותנת, היא גורמת את המעלה של התשובה. כמה שהוא נכנע יותר, התשובה שלו חשובה יותר, גבוהה יותר. כי כשאדם נכנע וליבו נשבר בקרבו על החטאים שחטא ועל העוונות שעשה, אז זה מלמד שהוא עכשיו מכיר את החומרה של החטא ומרגיש בעומק ליבו את הצער על שזלזל באיזה מצווה או שחטא באיזה חטא, והצער הזה וההכנעה הזאת היא נותנת את המידה הנכונה לתשובה שלו, לחשיבות של התשובה שלו. בזה האדם נמדד. בזה האדם נמדד לדעת אם באמת התשובה שלו היא בנויה בדרגה גבוהה. על כן אומר פה הרב, ועוד נתחייב בעל התשובה על הכניעה, מפני שהוא חייב להסיר מנפשו המידות שגורמות לחטאו ומעוללות פשעים. צריך להוציא את השורשים שהם שמביאים אותו את החטא, והם מעוללות את הפשעים. יש אדם שישבו למשל גאווה מיותרת, והיא גורמת לו כל מיני חטאים וכל מיני עוונות. גורמת לו על ידי הגאווה שלו מזלזל באחרים. גורמת לו גם לדבר נגד חכמים. הגאווה שנטועה בליבו מביאה אותו לחטאים. היא מולידה הרבה. היא שורש פורה ראש ולענה. זה שורש רע, ואמר, כשאתה עושה שורש שהוא טוב, אתה שם למשל שורש נענה. אז גודל הרבה נענה, יש לו ריח טוב, יש לו טעם טוב, מראה יפה. אתה עושה שורש של דקל, גודל דקל גדול ונחמד למראה, ונותן פרי, צדיק התמר יפרח. אבל אם אתה עושה שורש של לענה, אז מה הוא מגדל? גדל דברים מרים כלענה, שאי אפשר לאכול אותם, ויש דברים אפילו מסוכנים. תלוי בשורש. אז אומר, הכניעה הזאת היא מגיעה עד השורש. וכשאתה מוציא את השורש, אז האדם ושב ורפע לו. כי השורש הזה, כל מה שהוא שם, אפילו אתה מוציא מלמעלה, חוזר וניעור. חוזר ומגדל ומצמיח דברים רעים שמביאים את האדם לחטאים ולעוונות ולפשעים. אבל כשהכניעה היא עמוקה, אז הוא לא מוריד רק את העוונות מלמעלה, הוא לא רק עוצר אותם, אלא כאשר, כמו השור כתוב, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כי לחוך השור את ירק השדה, אמרו חז"ל והביא את זה אנשים. מה זה כלחוך השור? שאר הבהמות כשהם אוכלים את הירק, אוכלים מלמעלה.
ומשאירים את השורשים למטה. אבל השורש הוא תכונה אחרת. הוא תופס חבילה של ירק השדה, והוא עוקר אותה מן השורש. אותו מקום כבר אין השורשים. אז אמר לו בלק, לבינם, ארתה אל החכו הקהל, מאחרו את כל מדיין ואת כל מואב, כי לחוק השורת הגסדה. אז פה לגבי הדברים של המידות וההתנהגויות של האדם, אומר לנו פה הרב דבר נפלא. אומר בעל תשובה צריך שהיא לא קניעה. למה? כי הוא, נאמר אם הוא יעשה תשובה, אומר יום פלוני לא למדתי. יום פלוני דיברתי לשוערה. יום פלוני לא דקדקתי בדקדוקי השבת. בסדר, הוא עושה תשובה. אבל אותם דברים עלולים לחזור על עצמם. כי הוא לא טיפל טיפול שורש, כמו בשן. פעמים אדם כואב לו השן כואב גדול. יכולים לתת לו איזה כדור מרגיע, או איזה טיפות כאלה חריפים, אבל אחרי כמה שעות, עוד פעם צועק, עוד פעם תעשה, ועוד פעם חוזר וניעור. אז מה עושים? צריך לנקות. אם ינקו גם כן, אפילו יעשו קצת עם מכונה, אבל לא יגיעו לשורש, והיו כלא היו. שוב, בשביל להתפטר מהכאב הזה, הוא צריך לחפור עמוק עם המקדח שלו, ולהגיע לשורש, ולהגיע לעצב שהוא הכאב, ולהוציא אותו. ואז כשזה נקרא טיפול שורש אצל הרופא שיניים, ואז כשהוא מוציא את השורש, כבר אותו שן, כבר הוא רגוע, כבר לא יחב. זה העניין פה. יש טיפול בחטא מלמעלה, מרחף על פני המים. אבל יש טיפול שהוא שורשי. והרב מלמד אותנו שבשביל להגיע לטיפול השורשי, לעקור את החטא, את השורש שלו, צריך כניעת הלב. כשאדם נכנע, אז הדברים יורדים מעומק לעומק הלב, ממעמקים כרתיך. ואז התשובה היא, אדם יכול להיות רגוע שהוא תוחת, אם הוא עקר את השורש שלו, אז הוא תוחת כבר, הוא שקט ממנו. עוד אומר הרב באות כף זין, הגאווה מסבכת כמה עבירות, ומגברת יצר לב האדם עליו. זה אמרו בעלי המוסר שהגאווה אם כל חטאת, היא כמו אמא שיש לה הרבה ילדים ונכדים ונינים. הגאווה היא אמא שמולידה הרבה דברים רעים, ויש ילדים ויש נכדים ויש כולם תולדות של הגאווה, תולדותיהם כיוצא בהם, כולם לרעה, אמורה מהם כיוצא בהם. הגאווה מסבכת, אולי מסבבת, כן, מסבבת כמה עבירות ומגברת יצר לב האדם עליו. היא גורמת, היא הסיבה להרבה דברים. מסבבת, סיבת הסיבות, היא מסבבת. היא סיבה שמולידה הרבה דברים רעים. ומגברת יצר לב האדם עליו, שנאמר, ורם לבבך ושכחת את השם אלוהיך. כשהלב מתרומם, מה זה הלב מתרומם? זה הגאווה. שהוא מתחיל לחשוב, אני ואני, אני חזק, אני גיבור, אני עשיר, אני יכול, אני, כל אני מוסיף עוד, ובונה את הבניין הרע הזה. כמו היום, בעוונות המלחמה הרעה, שהם משתדלים לא רק לעקור אותם מלמעלה, אלא מן השורשים שלהם. הקדוש ברוך הוא יעקור אותם כלחוך השור, את ירק השדה, לא יישאר לו שורש ולא ענף.
יהיה רצון. ונאמר, רום, ונאמר, רום עיניים ולחב לבב, רשעים, נר רשעים. תודה רבה, סכם עצמו. רום עיניים ורחב לב, נר רשעים חטאת. מביא עוד פסוק שההתרוממות של הלב, שהיא הגאווה, זה שורש להרבה חטאים. פירוש, מה זה רום עיניים ורחב לבב? הגאווה, ניר הרשעים, נר וניר. אני אציא את זה. הגאווה ניר הרשעים. ניר, אז זה לא ניר, זה ניר. ניר זה חריש. נירו לכם ניר, אומר הנביא. זה חריש. זה חורשים. היא מחרשה ומגדלת. כמו שאמרנו, שורש פורה ראש ולענה. כי ממנה יפרו החטאים, פורים ורבים החטאים, פרים ורבים. כאשר נאמר ורם לבביך, ושכחת, שוכח אפילו את השם אלוקיך. ונאמר, בגאוות רשע, ידלק אני. על ידי הגאווה של הרשע, אני סובל, כי זה מוליד, מזלזל בו, ומדבר נגדו, ועוד רעות רבות. ונאמר הדוברות על צדיק עתק בגאווה. דברות גם על צדיק. אתה מדברים בלי חשבון ולא עושים חשבון. זה אדם עובד השם וצדיק ולא נזהרים שמצילנו. ונאמר אשר נתנו חיתיתם בארץ חיים. כמו שעושים בני אדם ניר בשדה, עושים חריש בשדה ותלמים כדי לפרוט בו הזרע של חיטה או סעורה או שאר חיתניות וכדומה, ולאסוף רוב תבואות, כן עושים הרשעים את הגאווה ניר בלבבה. זהו ניר, חריש עושים כדי להצמיח. הם מתכוונים, לא מבינים, לא יודעים, אבל זה המציאות. הגאווה זה חריש עמוק בלב האדם שגורם להצמיח רעות רבות וקשות. וזורעים בו המחשבות הרעות להוליד ולהצמיח העבירות. בזריעה זורעים גרעינים. ובזריעה של הרוח, של האדם, זורעים מחשבות. המחשבות הם הזריעה. ומהם צומח, כמו שאמרו, שעין רואה ולב חושק, והכלים בא לידי כלים מעשי גומרים. אז על ידי שמחשבות רעות, שהם מוצאים להם חריש מסוג, מנוכן זה הגאווה שבלב האדם, המחשבות מוצאים איפה לעמוד, הם נזרעים שם והם מגדלים. מה מגדלים? מה יכולים לגדל מחשבות רעות? מעשים יותר רעים מהמחשבות. ולהצמיח העבירות שהם פרי מחשבותם. ועל דרך המשל שאמר הנביא, ופרח כראש משפט. ומה שאמר חטאת, פירוש נר רשעים, ניר רשעים, ניר חטאת. בכולל חטאים רבים. מהניר הזה, מהחריש הזה, יוצאים חטאים רבים רחמנא ליצלן, שהם גודלים והולכים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כמו שאמר חטאת יהודה, או יהיה פירושו בחטאת בחסרון. יש חטאת, זה חטאים, כמו חטאת יהודה, עוונות שעשו. ויש חטאת, זה חיסרון. המילה חטא זה חיסרון.
כך פירש גם האריזל כשהספיד את רבנו משה קורדובירו בעל התומר דבורה. הוא אמר עליו כי היא באיש חטא משפט מוות והומת ותלית אותו על עץ. הוא אמר כי היא באיש חטא משפט חסר משפט מוות. אין לו שום עבירה שיכול להתחייב עליה. יעיד על הרב משה קורדובירו שלא עבר עבירה, לא טעם טעם חטא מעולם. כמו ישעיה ודוד. שבעה שלא טעמו, יעיד הארי על רבי משה קורדובירו, שלא טעמר כי בשחט משפט, חסר לו משפט. והומת, באמת. אז איך עושים? ותלית אותו על עץ, תולים את מיטתו על עץ, עץ הדעת שאכל אדם הראשון. שכיוון שאכל, כבר כולם מתים. כמו שמש ירח, והטעם מלבד כהגאווה גורמת חטאים, המידה עצמה חטאת. לא רק שהגאווה יולדת ומצמיחה חטאים רבים, אלא עצם הגאווה זה חטא בפני עצמו. כי במה אדם מתגאה? זאת אומרת, הוא מוריד את האמונה. אדם שהוא מאמין בשם, הוא יודע שהכל תלוי בו. אז במה התגאה? בחוכמה הוא יודע, זה לא שלו, זה מת השם. העושר אינו שלו. הגבורה אינה שלו. אז במה התגאה? אם הוא מתגאה, סימן שהוא מאמין בכוחות שלו, שזה לא תולה בשם, אז זה כבר כפירה, זה הגאווה עצמה, אפילו בלי שתביא אותו לידי חטא, יחט עצמו, חט חמור. זה מה שגבע עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל. מה זה לא אוכל? אומרים חזל, קדוש ברוך הוא אומר, אין אני והוא יכולים לדור בעולם. אותו לא, אני לא יכול לדור איתו. או הוא אני, אז מה, מי הולך? אז הוא ממית עצמו. גאווה גורמת לאדם למות. המידה עצמה חטאת, כמו שנאמר, תועבת השם כל גבע הלב. לא רק מה שיוצא מהגאווה, אלא עצם גבהות הלב היא תועבת השם יתברך. יש פה מקום, חבוד הרבה. מראה דעת רע, חבוד. ובעל הגאווה נמסר ביד יצרו, כי אין עזר השם עמו, אחרי אשר הוא תועבת השם. פה הוא מוסיף לנו עוד נקודה חזקה מהקלקולים של הגאווה. א', הגאווה עצמה חטא גדול, תועבת השם כל גבע הלב. ב', הגאווה אמרנו היא שורש פורה ראש ולענה. היא שורש רע שמצמיח הרבה רעות קשות, הרבה פשעים. עכשיו הוא מוסיף עוד דבר. הוא אמר בעל הגאווה הוא נמסר ביד יצרו. למה? כי השם לא עוזר לו. כי הוא הולך כביכול נגד השם, אותו אהבת השם. אם אותו אהבה על השם, איך השם יעזור לו? ואם השם לא עוזר לו, אז הוא נופל ביד יצרו. הרי אמרו בפירוש, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אדם לא יכול על הצעה, אין בנו כוח. רק יש לנו הבטחה, בא להתאר, מסיים אותו, השם עוזר לו. ואז הוא מנצח את יצרו. אבל זה שהוא הולך בדרך כזאת, שהוא מרחיק את השם מעליו, שהוא תועב את השם, השם לא עוזר. ממילא הוא נופל ביד יצר, רחמנא ליצלן. אז כמה רעות יש במידה אחת, וזה רק חלק. אין קץ. אמרתי לכם שאמרו, הגאווה אם
כל חטאת, היא האימא, כל חטא, היא אימא של השורשים, וענפים, אין קץ, אין גבול. עוד אומר הרב, בעוד כף חטא, ועוד חייב בעל התשובה להיכנע ולקיים עליו להתנהג על הדרך, שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, יש עוד, אמרנו בכלל שבעל תשובה צריך להכניע עצמו. אמרנו משתי סיבות, כי ככל שהוא מכניע עצמו עמוק, כך התשובה שלו גודלת בדרגה גבוהה יותר. ועוד, אמרנו שכשאדם מכניע עצמו, אז הוא לא מוריד רק את החטאים, קוצר אותם מלמעלה, אלא על ידי הכנעה הוא מוריד אותם מן השורש. כשמוריד את השורש של החטאים, אז נרפא מאותם חטאים. שאומר בעוד, חיה בתשובה להיכנע, ולקיים עליו להתנהג בדרך של הכנעה, על דרך שאמרו רבותינו זכרונם ברכה, והווה שפר רוח בפני כל אדם. זה קביעה של המשנה באבות, והווה שפר רוח לפני כל אדם. זה לא חוכמה להיות שפר רוח לפני איזה גדול, לפני איזה מלך, לפני כל אדם. גם אם הוא קטן ממך, גם הוא פחות ממך, תהיה שפר רוח. זה צריך הרבה חוכמה, זה חוכמה, אבל זה חוכמה אמיתית שמביאה לאדם הרבה קניינים. הרבה תועליות מהשפלות הזאת, ונפשי כעפר, לכל תהיה, לא רק לפני גדול או קטן, לכל. זה מי שזוכה לזה, זוכה לדברים הרבה. השפלות הזאת, כבר אמרנו כמה פעמים, אם האנשים היו שמים ליבם לדעת, מעלת נפשי כעפר, היו מתפללים את זה כל היום, חוזרים על זה. ויש הרבה טועים, מה, נפשי כעפר הכל תהיה, למה, מי אני, מה, אני לא שווה כלום? כן, אנחנו לא שווים, הבל וריק, אם אברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר, פרשת השבוע, שקראנו. מה יש לנו לומר, מה יש לנו אברהם, שהוא המרכבה של השכינה, אומר, ואנוכי עפר ואפר. אנשים כמונו, מה יענו, מה יאמרו? אז הוא אומר לו, איך אני נפשי כעפר לכל? והווה שפר רוח בפני כל אדם, וישיג מזה שלא יכעס ולא יכפיד על חבריו, וגם לכל הדברים אשר ישמע אל ייתן ליבו. אחד שהוא שפר רוח בפני כל אדם, הוא זוכה לדברים הרבה. ממילא הוא לא כועס, הוא לא נפגע, אז הוא לא סובל. מישהו אמר לו משהו, אמר, אתה צודק, מה? הוא לא לוקח את זה ללב, כאילו עשו לו איזה דבר רע. הוא אומר, זה לא נורא, מה אמרו לו? בסדר גמור. אבל כשאדם הוא גאה וחושב עצמו שהוא בשמיים ממעל, ומישהו אומר לו איזה דבר, הוא נפגע, והוא כואב לו, ולא יכול לישון, ולא יכול, מחלי את עצמו, עושה עצמו חולה, מסכן. ועל מה? על שטויות אבלים. אבל אם הוא מרגיל עצמו לשפלות, גם אם יאמרו, וגם אם יפגעו, הוא מעמיד את זה ב... אומר, מה, זה נכון, מה? והוא צודק, מה יש פה לדבר? הוא צודק, הוא אומר, כן. או לפחות יכול להיות שהוא צודק. מי הבטיח לך? צריך אדם להרגיל עצמו לזה. זה קשה לנו נגד הטבע הרגיל של האדם. אבל אם אדם מתבונן, הוא יכול להגיע לזה. סיפרתי פעם סיפור, לא סיפור בחיים, אני שימשתי את הגאון הקדוש רבי מקרקס שלי, עליו השלום, בשלומי,
הוא היה רבם של כל חכמי ג'רבה בדור האחרון. כל החכמים ששמעתם, כמו רבי חדר סבן מנתיבות, כמו רבי מצליח מזוז אביב של ראש הישיבה, וכמו רבי חיים חורי ועוד גדולי עולם שנשמעו, כולם היו תלמידיו. לא תלמידיו כמו היום. היום כל אחד לומד אצל המורה איזה עונה או איזה שנה, ספק למד, ספק לא למד. אז הוא היה מלמד כהיה. היו יושבים כולם בית כנסת. אלה לומדים א' ב', מתחילים. ואלה כבר קבוצה שם בפינה, לומדים חומש. ואחרים כבר הגיעו למשנה. ואחרים גמרא, ואחרים כבר לומדים דיינות. והוא מלמד את כולם. כל היום. אפילו בחול המועד, אפילו בשבת היה המשך. כל ימיו. איזה 50 וכמה שנים או 60 היה מלמד. העמיד תלמידים. היה גאון וצדיק. ובסוף ימיו כבר לא היה רואה, אני הייתי קורא לפניו. בעיקר היה, וכשהיה מתחדש לו חידוש, היה מפחד לשכוח. כבר היה זקן גדול. על 90 והיה שוכח. אז היה מיד, כל היום מחברת בידו, ועת, מחזיק אותה. הוא לא יכול לכתוב, כי הוא כבר לא ראה. אבל כשמתחדש חידוש, הוא היה פיקח, הוא ידע עד שיקרא לך, ועד שתמצא את המחברת, היה מחזיק אותה. בוא, בוא, בוא. מהר, מהר, נותן את המחברת, תכתוב. ואז הוא אומר את החידוש, ואין הוא קוראים, יצאו מזה כמה ספרים. אז פעם כשיצא הספר שלו, כרמי שלי, הוא אמר עצמו, סמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נותרתי, הוא משפחה שלו, קוראים לה שלי. למה? הוא היה מגיע, חוץ מה שהם למד, היה מגיע ספרים. באותם שנים, לא היה יוצא ספר סתם. לא כל אחד יכול לחבר כמו אנחנו היום. כל אחד כותב. אז אם הוא כתב ספר, צריך לקחת אותו לחכם מיוחד שהוא יודע לבחון. היה עובר על הספר מרשע, והצפה בעין בוחנת. והוא הגיע למעלה מ-50 ספרים. ולכל ספר שהגיע הוא כתב הקדמה. הקדמות שלו זה יצירות מיוחדות בעומק של החוכמה וגם בלשון ובדקדוק, זה פילי פלאות. בסוף תלמידיו עשו ספר מהקדמות שלו, ספר נפלא. אז הוא עליו השלום, כשהוצאנו את הספר הוא כבר לא היה רואה, היה איתנו רבי ישראל פנחסי מבני ברק, זכר צדיק וברכה, והוא טיפל בהוצאה. ורצה גם שיקנו את הספר, אותם ימים לא היו מכירים, לא היו הרבה. אז הוא כתב שיצא הספר כמי שלי, של הרהג, הרב הרהג. היום כותבים הרהג על כל אחד שיודע לקרוא קדיש, הרהג. אז כן, אבל אז הרהג זה היה. אבל כתב הרהג על בן קקס. רבם שכל אלה שהם גאונים גדולים, זה לא יאומן איזה. אז אגב, היה שם בית כנסת לא רחוק מהישיבה בכפר בשלומי. היה שם שוחט, זקן, יודע קצת שוחט. והוא היה שליח ציבור של אותו בית כנסת. ובמקרה חס עליו השלום, לפעמים בשבת היה הולך להתפעל שם, כי הבן שלו רצה, אבל החול היה איתנו בישיבה. שאני הולך. ועזר בישראל עליו שלום, בתמימותו, עשה שם את הפתק גם כן. פתק תלה אותו, שמי שרוצה לקנות ספר של הרהג, רבי מקרקס שלו. הוא בא בשבת, או בשחרית, או במנחה, וזה השוחט הזה התנפל עליו. הוא יחשיב אותו, הוא הולך כמו האדם הכי פשוט, אף פעם לא אומר כלום. לא מחשיב נפשי, כי עפר לכל ממש. אמר לו, אתה כותב על עצמך, הרב הגאון, הרי, אתה לא מתבייש, אתה הרב הגאון, אתה עושה ספר וכותב, שכן הוא לא כתב, הוא לא רואה, כתבו התלמידים. ומה כתבו כבר אפשר לחשוב.
אבל הוא גם לא יודע כלום. עליו השלום, כן, לא יודע, תמים יודע. הוא לא יכול להיות התלמיד הקטן ביותר שמחכה שהוא לא יכול להגיע. הוא לא יבין מה שהוא אומר לו. אבל התנפל עליו. ביום ראשון כשבא לישיבה במחכס, אומר לנו, מה עשיתם לי? אחרתם אותי בעיני יושבי הארץ. למה אחרנו אותך? מה עשינו לך? באו כל הבני הישיבה. היינו חמישה, שישה בחור. אחרתם אותי, חוזר. בעיני יושבי הארץ, להבאישני בעיני יושבי הארץ. אני יודע כל התנך והפה, כל הפסוק. הקטנך, הכל. אומר, מה כתבתם עליי אז? מה עשה לי בפלוני? מה עשה? אומר, אבל הוא צודק, הוא אומר. אבל הוא צודק, מה אני הרהג? אני... אתם כותבים עליי דברים כאלה? הוא צודק שהוא צודק. אבל למה אתם כעשו? הטענה שלו לא עליו. הוא צודק. הוא 100%, אין לו שום טענה עליו. על מי הוא טוען? עלינו, אנחנו, בישראל, על השם שכתב הרהג. זה נפשי כעפר לקוטי, אדם שעמיד, היה גאון גדול אז שהוא היה ממש גדול הדור בחוית הכהן עליו השלום. בחוית הכהן הוא קבור בלחק שביעות פה ירב, הוא היה שואל בקבלה את רבי עובדיה הדיה באסקל. למעשה מי שהתבונן יכול להיות שהוא היה לו פחות ממנו, אולי יותר ממנו. אבל הוא גם כן היה שפר רוח. הם מתנהג, היה גם דיין עוד בג'רבה, עם רבי חלפון הכהן. והוא, רבי חוד הכהן ורבי מחיקס עמדו ביחד. בכיתה אחת, ואמר לי רבי מחיקס שהוא יותר מבוגר, בשנה או שנה וחצי, רבי מחיקס יותר מבוגר. ואמר לי שאביו, שרבי חוד הכהן, היה מכנה אותו בי, היה אומר לו, תלמד כמו שמחיקס לומד, היו ילדים. ואתה לעשות, היה. רק זה הלך לדיינות ולרבה והתפרסם יותר, וזה נשאר ללמד. התיקון שלו היה ללמד, ללמד וכתב. יש רב שהיה, קראו לו רב כהן, יש לו, הוא היה דיין בטבריה, הוא בא מג'רבה גם, כי היה דיין בטבריה. בדור שלפנינו. הוא גם כן למד אצל מחיקס. הוא חיבר ספר שעשה לו שם עולם על פרק ראשון של פסחים. ידי כהן, אני לא זוכר עכשיו, שהוא גם שוט, השתמשנו. והוא מביא בשם רבו כמה חידושים נפלאים בשם רבי מחיקס. אבל הוא עצמו היה נראה, חשבו שהוא, אנשים לא ידעו, בשעת הלווייתו עליו השלום בתפשין למד, הוא ביקש משאיר את הצבא בידינו, אמר שהוא רוצה להיקבר בבאר שבע, עיר האבות. הוא לא אמר ויתע אשל בבאר שבע. ולקחנו, נסענו, כשהגענו שם היו 8 רבנים זקנים, ביניהם היה רבי חדר סבן, רבי רב מזוז שהיה בנתיבות, היה יותר גדול מרבי חדר. אבל רבי שלמה מזוז, חזק וברוך. רבי שלמה מזוז, והוא היה יותר, רק הוא היה, אמר להם, הוא היה דיין, הוא היה כבת פה קצת, אז נועס, הוא היה מוכר פייס. היה לו כזה ביטן של פייס, מה שהיה פעם. היה מוכר, היה פותח את המקום הזה חצי שעה. כל היום הוא היה שם, סגור. הוא לומד שם התורה כולה. אז 8 השניים האלה ועוד, כולם אני זוכר אותם. הקטן שבהם היה בין הרוב ל-80 תלמידים, ועשו קריאה כמו עליו בהם. זה 8 תלמידים שנשארו בחיים, שהיו, אבל היו לו עוד הרבה שנפטרו בימיו מתלמידיו, כי הוא העריך ימים עליו שם. 8 אלה עמדו ועשו, ברכו דיינמת בשם, ועשו קריאה כמו, כי זה רבם המובהק, היום אין מושג כזה. זה מעמד שעוד לא ראינו לו לפני. ואחר כך כשהתחלנו ללכת לקבורה, אז אחד מהם התחיל בר יוחאי. זה היה
אני לא זוכר התרגשות כזאת, לא לפני כן ולא מאז עברו 54 שנים, לא זוכר התרגשות כזאת בחיים. זה היה כמו, היינו כאילו הולכים בשמיים, אף אחד לא יודעים איך הולכים, רוקדים עם המיטה ושרים, ולא יודעים, אף אחד לא יודע איפה נמצא. היה קדושה כזאת, שחירה כזאת, כי כל ימיו יעלים עצמו עליו. אז הוא אומר, למה הבאתי את הסיפור? הוא אומר, הוא צודק. הוא אמר, צודק, הוא אמר שם הדעה. אבל למה אתם כתבתם עליי? אבל הוא צודק. זה מה שאומר הרב, אם אדם שם נפשו כעפר, משפיל עצמו, אז הוא לא נפגע ולא כואב לו. שלא יכעוס ולא יקפיד על חבריו, וגם לכל הדברים אשר ישמע, אל ייתן ליבו להעביר מלמידותיו, ומעבירים מידה, מעבירים מזה להתכפר כל עוונותיו. ומעבירים להתכפר על עוונותיו, כמו שאמרו זכר לברכה, המעביר עמידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, מידה כנגד מידה. וזה פתח תקווה, ונכבד מאוד, זה פתח שפותח תקווה לאדם, שעל ידי זה ימחלו לו, ונאמר ייתן בעפר פיו, אולי יש תקווה, ייתן למכהו לחי, יסבע בחרפה. זהו כוחה של ההשפלה, שאדם צריך להשפיל עצמו. אנחנו מחויבים, בימים האלה לא להפסיק להתפלל. עדיין בעוונות הרבים, עדיין מידת הדין מתוחה בעולם. עדיין אויביך יהם עיון, נשאו ראש. עדיין מאיימים כמה שמכים בהם עדיין. ומה שפעלה לא מרגישים כמה שהרגו, רק הם מתחבאים ומאיימים ממזרח ומערב, מצפון ומים. הרבה אומרים לי, איך זה שהם מצליחים למצוא חן בעיני אומות העולם, אירופה, אמריקה, אצל העם שם, אבל תומכים בהם. ואנחנו לא מצליחים להסביר, אתם זה לא הסברה, זה לא הצלחה, הם כולם שונאים אותנו. אלה כולם שונאים את עם ישראל. אז לא צריך להצליח, לא צריך להסביר. שונאים את עם ישראל. גם אם היה איזה רגע שדיברו, אז רק התביישו לא לומר שזה נורא. אבל אני בעד האמת, כולם שונאים. כשנשק עשיו את יעקב ונשקהו, נחלקו רבותינו. יש אומרים שרצה לנשך אותו, יש שמה נקודות, אבל הוא ינשך אותו, בתורה. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר, לא, לא. הוא באמת נשק אותו. אבל איך אומר רבי שמעון בר יוחאי? אומר, ההלכה היא בידוע שעשיו שונא את יעקב. אלא שהקדוש ברוך הוא כפה את ליבו באותו רגע, ונשק אותו באמת. אמרתי, מה זה הלכה היא? שעשיו, זה הלכה הזאת. הלכות, יש הלכות נטילת ידיים, יש הלכות שבת, יש הלכות בשר בחלב, יש הלכות מאכלות אסורות, יש הלכות איסורים בכולם. מה זה הלכה שעשיו שונא את יעקב? צריך להגיד, עובדה היא ומציאות היא, שעשיו שונא את יעקב, מה זה הלכה? מה מלשון? אלא הסברתי שההלכה, בשמעון בר יוחאי, אמר פה דבר עמוק. אומר, הוא יודע שיבואו דורות, ויאמרו כמה אחדים מתוכנו, יפי נפש, מהמשכילים והנאורים, ששתו רק, גדלו על מים מרים המערערים. והם יאמרו, למה הגויים שונאים אותנו, אנחנו אשמים. כי
כי אנחנו לא אוכלים איתה, ולא מתחתנים איתה, ולא חוגגים את החגים שלהם, ולא לובשים כמותם, ועוד ועוד, על כן הם שונים אותנו. כך התחילה הרפורמה בעולם. איפה היא נפתחה? בגרמניה. שם היה ההשכלה הכי גדולה, והם למדו השכלה והתחילו להידמות. אתם יודעים, שם התחילה הרפורמה, והיו אומרים, אתם היהודים אשמים, היהודים הרפורמים. למה אשמים? כי אתם פורשים מהם. אנחנו נלך איתם, נחגוג איתם, נאכל איתם, נתחתן איתם. אתם תראו איך שאוהבו אותם. והיה נראה להם שהם אוהבים אותם. עד כדי כך, היו קבוצות של רפורמים שהעבירו את השבת ליום ראשון. שבת היו עובדים, ביום ראשון היו באים כמו לכנסייה. יותר גרוע מכנסייה. היו באים בשבת, עם חילול שבת, אנשים, נשים וטף, של אחדות. כמו אלה שיעשו פה בכיפור, של אחדות. היו באים לשם, והיו כמובן כלי שיר וכלי זמר, וכל העבירות, כל הפשעים, העבירו שבת יום ראשון. והם הורידו מהתפילה, תחזנה עינינו ושיוכל לציון, כל מה שנוגע, שמה צריכים את ציון, ואז אנחנו משוגעים, אנחנו בגרמניה, אנחנו בבריטניה, אנחנו בשמה, אנחנו לא רוצים לעשות. הם התנגדו לזה, גם גדוליהם. אבל כשהתחילה כל המאורעות של השואה, הם לא אמרו זה כמונו וזה לא דומה לנו. כל אשר בשם ישראל יכונה, הלכו, חיפשו בשורשים ולא חלקו. זה רבי שמעון בר יוחאי אומר, אל תשמעו לשוטים האלה, המשתגעים ואומרים שאנחנו השם שרוצים להיות כמותם. ההלכה היא, זה לא בגלל סיבה זאת, ולא בגלל סיבה אחרת. זו ההלכה, כמו שההלכה לא משתנה, ההלכה לא מתחלפת, אחד משלוש עשרה עיקרי האמונה שלנו, שהתורה לא תתחלף, ולא תשתנה בשום זמן ובשום אופן חס ושלום. זה הלכות לא מתחלפות, זה לא הלכות של בית משפט. זה לא הלכות של איזה פרלמנט, זה הלכות של תורה, דברי אלוהים חיים, אין להם תחליף. אז אומר ההלכה היא, השנאה הזאת היא הלכה, היא תבועה בדם ובנפש שלהם. מיום שניתנה תורה בסיני, אומרת הגמרא, למה נקרא שמו סיני, שמשם ירדה שנאה? שנאה לישראל, אבל התורה ירדה. אלא כשקיבלנו תורה, הם לא רצו. אחרי שקיבלנו, אשר נתן לנו תורת אמת, העולם נטע בתוכנו, והם יודעים את זה. והם יודעים את זה יותר חזק מאיתנו. לנו יש צער רע נגד עצמנו. להם אין צער רע כזה. אז הם יודעים שזה העם האמיתי, וזו התורה האמיתית, ורק עם ישראל נוחל שני העולמים. חיה נצח. והם יש להם רק חיי שעה, רק מה שיש בעולם הזה. זה אוכל אותם. זה קנאה בוערת, ובליבם הרי געש, שמדי פעם מתפרצים, ועושים שמות השם צילנו מהם ומהמונה. זו השנאה, ההלכה היא. פעם אמרתי את זה לפני הרבה שנים. אמרתי את זה, דיברו איתי על ה... אמרו, אולי אנחנו צריכים. אמרתי, מיד את האמרה הזאת, אז אחד מגדולי העיתונאים שם, אני לא יודע מי הוא. הרי העיתונאים הם גדולי הדור, אתם יודעים את זה. אחד מגדולי הגדולים שבדור. אמר לי, אם ככה, אז אתה מייאש אותנו. זאת אומרת, תמיד תהיה שנאה. אמרתי, לא, לא חס ושלום. יש פסוק אחר. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. ברצות השם דרך, איך השם רוצה ומרוצה מדרכי האיש
שאנחנו שומרים תורה, כשאנחנו פורשים מחוקות הגויים, כשאנחנו בעמים לא התחשב, כשאנחנו הולכים רק עם הקדוש ברוך הוא, ואז השם מרוצה, אז הוא משלים אותם איתם. אתה לא תראה שם עצמו מה אומר רבי שמעון בר יוחאי, שהוא בעל האמרה הזאת שההלכה היא, שעשיו אומר ששם השם כפה את ליבו של עשיו ונשק אותו באמת. למה? כי יעקב דרכיו דרכי אמת, תן אמת ליעקב. והשם היה מרוצה מדרכיו, אז גם אויביו יש לי ממו. גם עכשיו, לא בזה שנהיה דומים להם, להיפך. פסוק מתלונן, והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם. חמנה אצלה. צריכים לא ללמוד, לא ממעשיהם שנראים יפים, ודאי לא ממעשיהם חוערים, הכל. הם אכזרים ורעים כולם, אנחנו לא לומדים. אנחנו נשארים עם צלם אלוקים. נשארים כי לנו כל זה זה תורה. זה לא טבע. אם זה רק טבע ורגש, הרגש יכול להשתנות. למשל, אם אדם מכבד את אבי בגלל הרגש, ויש הרגש, אביו ילדו, אביו גידלו, אביו ואמו גידלו אותו, מה תרחו, כל אחד יודע, כמה עמלו שנים עד שנהיה יכול לעמוד וללכת על רגליו, ועד שמדבר, ועד שלמד, ועד שנהיה לאיש, וממשיך בזה הוויר, איפה, אז איך הוא לכבד אותם? אבל עם כל הכבוד והעיקר הוא רק בגלל הרגש וההיגיון האנושי, יש מקרים שהרגש מתהפך. כמו שאם עם משה תיקח עמו ארנקי של זהב שישבו $100,000 של הבן שלה ותזרוק אותו בים, הוא כבר לא יכבד ולא יתבייש, השם ישמור מה שהוא יכול לעשות. אם אביו יקום ויחרף אותו בפני קהל ועדה, מי יודע מה הוא יעשה. כל זה כשזה בנוי רק על רגש. אבל כשאדם מכבד את אביו ואת אמו, פני שהתורה אמרה, כבד את אביך ואת אמך. יהיה אשר יהיה, הוא מתאפק ומכבד. למה? כי השם אמר לך. ונגד דבר השם אין חוכמה, ואין עצה, ואין תבונה לנגד השם. אין שום דבר יכול לעמוד. כי זה השם אמר. הוא אמר ויהי, ציווה ויעמוד. אי אפשר לזוז מזה כלל ועיקר. אותו דבר גם כאן. אם אנחנו עומדים על דבר השם, פני שהשם ציווה אותה. פני שהשם נתן לנו תורתו, תורתו. אז אנחנו לא צריכים פחד. רבותיי, עם כל העננים הכבדים שיש בשמי ארצנו, בשמי עמנו, בלבבות שלנו, אסור להתייאש. עם ישראל כבר ידע מצבים הרבה יותר חמורים. עם ישראל יצא בזמן המן כשעמים הוציא גזרה והחתים את החשברוש שמלך על 127 מדינות להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, טף ונשים, ביום אחד. ויצאו אגרות חתומות ביד המלך החשברוש. הרצים יצאו דחופים לכל המדינות, לכל העמים. מי היה יכול להעלות בדעתו שדבר כזה ישתנה? מה עשה מרדכי באותו הזמן? אסף את התינוקות של בית רבה. ונכנס איתם לבית מדרשות. היה לומד איתם. היו בוכים ומתחננים לשם. לומדים תורה ומתפללים בבחיות. ותער שבעתם אל האלוקים. השם ביטל הגזרה, ולא רק שהתבטלה, ונהפוך הוא, התהפכה שלייתם על פניהם של כל הרצונים, אשר ישלטו היהודים
המה בשונא. ואת המן ובניו תלו על העץ, ובשונא ישראל עשו שפטים. ביום אחד הרגו 75,000 בשושה. ואין איש יכול לעמוד לפני. מה קרה? יד השם רוממה, ימין השם רוממה. אנחנו לא מתייאשים, רבותיי. יש לנו נס, שיש לנו תינוקות של בית רבה. יש לנו אלפים, יש לנו רבבות של תינוקות. תינוקות טהורים, תינוקות זקים, תינוקות שקולם אין בו חטא, אבל שהם בו חטא, מצפצפים בקולם. שום מלאך ושום שרף לא יכול לעמוד בפניהם. מפי עוללים ויונקים מסת העוז. ומה מסיים? להשבית אויב ומתנקם. זה גם על הסדרה אחרה. הן מתבטלת להשבית. כמו תשביתו שאור מבטחים ביטול החמץ. כך כותב הרב רבנו משה חיים לוצאטו. אבל גם האויבים האלה והמתנקמים ממזרח ומערב, מצפון ומים, רחוקים והקרובים, כולם יושבתו, כולם יתבטלו בכוח התינוקות, לא כוח שלנו. בינתיים יש התעוררות, אי אפשר לתאר, רבותיי. חיילים וקצינים הרחוקים שבאו מקיבוצים, מקומות שהם בהם ריח של תורה, היום מתעוררים. רוצים תפילין, לובשים תליתות, אין להם זמן, אין להם כיפה, לובשים תלית בלי כיפה, והציציות ככה, הלוך הלך ברוח, והם קופצים, בקשים להתפלל, בקשים שיתפללו עליהם. כבר לא מתביישים בזה, זה כבר יצא. והולכים במסירות נפש, במודע, יודעים לאן הם הולכים והולכים. שמחה, זה לא יאומן כסוף. זה ההתעוררות הזאת שווה כל הון דה אלמה. איש תישאר. הצרות עברנו, עברו על ראשנו מים הזדונים. את החושך הגדול והנורא, אופל וצל מוות, והמש חושך. חושך שהיה אפשר למשש אותו. כבר עברנו הלילה הזה, הם עושים 30 לכל אלה שנהרגו ביום שמחת תורה. עכשיו בנו מחייל ראש המים, שהוא גם כן נפל אותו יום, הלך להציל. עכשיו עשו, אי אפשר לתאר באיזה מסירות, גם ההורים, באיזה הקרבה, באיזה רצון, אי אפשר. יש היום 1,000+ הזכרות של החודש של כל אלה שנפלו ביום הזה. הקדוש ברוך הוא רחמן מיד יקים, והנה כבר הם עכשיו בתחתיות האדמה. הם יובדו ואתה תעמוד. יהיו כמות לפני רוח ומלאך אדוני דוחה. ידרכם חושך סל מוות. יוקו בעזרת השם, השם יקיא אותם בסנברים, יסמא עיניהם, יקשור ידיהם ורגליהם, ולא יוכלו קום, ויציל את חיילינו, וישיב אותם למשפחותיהם, וישיב את השבויים, את החטופים, בשובה ונחת, במהרה, וירפא לכל החולים, כל הפצועים, נעלנה רפנה להם, ונשמע ונתבשר בשורות טובות. מארבע כנפות הארץ, אמן יהיה רצון. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ובניהם ונשיהם ותלמידיהם בכל אשר להם. מלכה דעלמא יברך ידכון, את כל אלה שנמצאים כאן, וגם אלה ששומעים בכל ברמה, ובכל אתר ואתר, כדי על מי ברכי התחון, וזכי התחון, שמה בכל צלות חון, תתפרחו ותשתזבו מכל צרה ועקתה, וימי מרד אדוני בשעתכם, ויגן בעדכם, ויפרוס סוכת שלומו עליכם, ויתע ביניכם ובינינו אהבה ואחווה ושלום ורעות, סלח שנת חינם מביניכם,
ויאמר די לצרותיכם. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם. ויהיה בעזר השם ראש החודש הזה, שבת מברכים, ראש החודש הזה, סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה בראש לפדיון נפשנו, ונשמע כל שופרו של משיח צדקנו, ונראה בבניין מקדשנו, בבוא לציון גואל במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה. אמן.